עכשיו נספר לכם על השוק השחור של הסיגריות שחוזר מתברר לימי תהילתו. מאז העלייה התלולה במחירי הסיגריות, הצרכנים מחפשים אחר פתרונות זולים יותר, הרחק מעיני הממסד. עידו דגן כתבנו על התעשייה הצפונית, הנה. הדלקתי סיגריה ואמרתי, אתם רוצים קפה? בשביל להשאר. הם טובק ערבי. אלו הם שדות הטבק לנצח. שוק הטבק המקומי בגליל, דוכן ערבי בפי המקומיים, קיים כבר מאות שנים. בגלל עליית המחירי הסיגריות, עושים את הסיגריות לעצמם. אני בעד עלייה, ולמה שלא יעשנו מהטובק? ואנשים פה התפרנסו בכפר. יותר אנשים מגלגלים טבק מאשר סיגר? כן, יש אנשים שעכשיו כולם עברו לטובק הערבי. זה פחות רעל גם. המסחר בטבק מתנהל תחת מעטה כבד של חשאיות בבתים פרטיים. מחשש מהחברות העולמיות, הרגולציה, היבואנים ודובק. יש אנשים פה בכפר שהם מכינים את זה טוב טוב. ולמה שלא יקנו טובק מהאנשים פה, תוצרת מקומית? רוב היהודים המושבים באים לי פה. לכפר קונים מגולגל שלם, וזהו. לא הולכים לג'נין, קונים מגולגל שלם. 3 שקל קופסה. עם עליית המחירים והחמרת המיסוי, השוק השחור של הטבק הערבי החל לפרוח. כשהמחירים סובבים את ה-50 שקלים לקילוגרם טבק מקומי. שחיים בשכר מינימום, 2,000-3,000 שקל, אז בן אדם יש מעשן מעשן, מה צריך לגנוב אחר כך בשביל להביא קופסת סיגריות? הרבה עברו לגלגול, לגולדן וירג'יניה, דרם, דומינגו. כל החומרים האלו שבסיגריות זה הורסים את האנשים. ההוא לא, פחות, אין לו חומרים, זה טבעי. אז מעדיפים את הטבק הערבי. אני מתעורר בשביל השם.